חברים, אני אמרתי לכם שאתם צריכים לקנות פוטיניה. אני אמרתי לכם את זה כמה פעמים בגלל הלבלוב האדום. לרון בסוף החורף, בצימוח הצעיר, הוא מוציא את כל התפחות, את כל הלבלוב האדום הזה, היפה הזה, שממש עושה את זה, כמו גדר אדומה ויפה, וזה שיח שמבליט את עצמו מעל כולם, וזה מרשים. אבל חברים, אני רוצה שנייה לעצור, ושנייה, לכל מי שעומד, שיקח כיסא ויתיישב, כי הלסת שכם הולכת לפול, ואם אתם עומדים, אתם גם טיפלו. קחו כיסא, זה הזמן. כי אמרנו על הפריחה שהיא לא כזאת משמעותית. שהיא כזאת היא תפרחת יפה. הנה, אנחנו רואים פה שהתפרחת יפה, נכון? והיא ממש, ממש, ממש עוטפת את הצמח, וזה בעצם צמח צעיר, שיש לו תפרחת כזאת, והיא מאוד מאוד יפה ומרשימה. אבל אני אמרתי לכם לעצור ולקחת כיסא ולהתיישב, כי אתם הולכים ליפול, אז תראו למה התכוונתי. אתם יושבים? אתם יושבים? קחו כיסא מהר, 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 אתם יושבים? אין דברים כאלה, חברים. אותה פוטיניה, אותו שיח, עם פריחה כזאת שהיא לא משמעותית, אין דברים כאלה. קבלו את השיח המרשים והיפה הזה. חברים, וכשאני מתקרב, קודם כל תראו את התפרחת היפה, איזה עדינה היא ואיך היא מכסה את כל בעצם המעטפת של הצמח. תראו איזה יופי, כל השיח מלא בתפרחת היפה הזאת, וכשאני מתקרב, חוץ מהתפרחת היפה, זה ריח עדין, נעים. נכון, יש שיחים כאלה, או שאתה אוהב את התפרחת או שלא, את הריח שלהם, ולפעמים זה ריח כל כך חזק שקשה לך להתקרב, אז זה ריח נעים, זה ריח שמאלץ אותך להתקרב, להריח ולהגיד, וואו, איזה כיף, בא לי כזה שיהיה לי בגינה. אז חברים, איך באמת אנחנו גורמים לשיח כזה להיראות כל כך טוב? כמה כללים. הכלל הראשון, שמש. שמש מלאה או חצי צל, גם באזורים גבוהים זה מוצלח. בכל האזורים בישראל זה אחלה, אבל מרפסות מוצלות, מרפסות צפוניות, מקומות בלי שמש, חברים, זה לא יעבוד. גם, אגב, חשיפה לרוחות, אין לו שום בעיה, הוא יושב פה על צומת, אין לו שום בעיה, הוא חשוף לרוחות, הוא חשוף לקור, והצמח הזה בשמש מלאה גדל בצורה מדהימה. הדבר השני, אוקיי? לא גוזמים. אם רוצים שהוא יגיע לממדים כאלה ושהוא יפרח כל כך יפה, אז אנחנו לא גוזמים אותו, אנחנו כמובן שותלים אותו במקום שהוא יכול ויאפשר לו לגדול לגודל הזה. אנחנו לא גוזמים אותו, ואם כן החלטנו לגזום אותו, אז רק בזמן הנכון ורק בטיימינג ובעונה ובהתאם לצרכים של הצמח, ובטח ובטח אחרי הפריחה ולא לפני, אוקיי? דבר שלישי, כלל השלישי, מי שמחליט בכל זאת לעבוד איתו בתור גדר חיה, אז חברים, אם אתם תעבדו איתו וכל הזמן תגזמו אותו, הוא לא יגיע לממדים האלה, לכן שווה לעבוד איתו בתור גדר חיה לא פורמלית בעצם, שנותנים לה לשיח לגדול כמו שהוא צריך, וכמובן שומרים על מרווחי שתילה. מה זה אומר מרווחי שתילה? לפחות 2-3 מטרים בין צמח לצמח. פה אתם רואים השיח הזה לבד, הוא מגיע ל-5 מטרים רוחב, ואם הוא יגדל צפוף מדי, אין סיכוי שהוא יגדל לממדים האלה, והוא גם יפריע לצמח אחר, אז בעצם פספסנו שני צמחים. אז תעבדו על מרווחי שתילה גדולים, וכגדר חיה אתם פשוט יכולים, עד שזה יסגור, לשים איזה גדר זמנית של במבוק, או כמה צמחים קטנים יותר ביניהם, למצוא איזה פתרונות יצירתיים. והכללים הבאים הם למעשה הדברים הכי חשובים. הכלל הרביעי, כדי להגיע לדבר כזה, זה סבלנות. זה לא בשנה הראשונה. יותר מזה, שאתה שותל את הצמח הזה, את הפוטיניה, שנה ראשונה לא בטוח שהוא יפרח, גם כמה שנים קדימה לא בטוח שהוא יפרח, זה שיח שנמצא באדמה כבר הרבה מאוד זמן. ולכן אי אפשר לצפות שהוא יגדל ככה כבר והוא יפרח ככה כבר מהשנה הראשונה, ובטח לא מהשנה השנייה, ואפילו בחמש שנים הראשונות צריך הרבה מאוד סבלנות. והדבר הכי חשוב, הכי חשוב, זה להבין שזה לא תלוי בנו. עשינו הכל, שתלנו הכל, שמנו את זה במקום הנכון, מה שנקרא, הניתוח הצליח אבל החולה מת, חברים, זה לא תלוי בנו. אנחנו עושים את הכל, ולהבין שאנחנו יכולים לדבר אליו, לתת מחשבות טובות, כוונות טובות, ובעזרת השם זה יגיע לממדים האלה ולצורה הזאת ולפריחה הזאת, אבל מה שיהיה, אני מרוצה. איזה דבר, אה? יאללה, תחזירו את הלסת, אני מחזיר את השידור.